פסטה ביתית ומאוד טעימה, מוקפצת עם מבחר ירקות ושמן זית. בקלי קלות גם אתם יכולים להכין. אני גם עורכת הגרלה בין כל המגיבים בסרטון, בקישור ביוטיוב, בערוץ שלי כמובן. יוכלו להגריל שני אנשים, אחד יגריל סינר מאוד יפה שהבאתי מאיטליה, ומערוך לפטוצ'יני ומערוך למקרוני. השני יוכל להגריל כמובן את הסינר המאוד יפה הזה, פלוס מערוך למקרוני ומכשיר לניוקי. אז קדימה, עד 30 ליולי 2017 אתם יכולים לכתוב לי בתגובות, צפיתי, רק תושבי הארץ יוכלו לזכות. אז כך, כנסו מהר, תגיבו ואולי תזכו. בכיף, ביי. הפסטה שלנו כחצי קילו קמח לבן רגיל, לא תופח. למי שיש קמח דורום, שזה קמח יותר קשה, הוא יכול במקום הקמח הרגיל, אבל מכיוון שלא לכולם בבית יש את הקמח היותר מיוחד, אז נשתמש הפעם בקמח רגיל. אז כאן יש חצי קילו מלח, אני מוסיפה לטעם ככפית. עוד אני אוסיף, כדי שהבצק יהיה יותר גמיש וטעים, שמן זית ככף, אז לפי עין בערך. עכשיו מה שאני עושה, אני צריכה להוסיף מים, אז זה מי ברז, בערך 250 מיל. עכשיו אני אשתמש לפי הצורך, אז יכול להיות שצריך פחות או יותר, תלוי כמה הקמח שלנו סופג. אז 250 מיל זה בעצם בכוסות כאלה כוס אחת ושליש, אבל אני, יכול להיות שאני לא אצטרך את הכל, אז בינתיים אני אוסיף רק את הכוס אחת, ואני אתחיל ואני אראה לפי הצורך אם יש צורך עוד להוסיף. אני מוסיפה עוד טיפה, אני רואה שצריך עוד טיפה, אבל לא את הכל. אז בערך כוס ורבע בינתיים הוספנו. אני אוסיף בכל זאת, אז יצא כוס וחצי, כוס ושליש של קמח, של מים. הבצק צריך להיות מאוד קשה. מי שרוצה שיקצר תהליכים במיקסר. מיד אני אוריד את זה לקרש עבודה או לשולחן עבודה, ואני אלוש אותו ידנית כמה דקות עד שהוא נהיה חלק. אני אוריד אותו לקרש וכעת אני אלוש אותו. כמה דקות עד שהוא נהיה לי הרבה יותר גמיש וחלק. זהו, לאחר כמה דקות הבצק שלי יותר חלק, קצת אני מוחצת אותו, וכעת אני אעטוף אותו עם ניילון נצמד, וזה נכנס למקרר למנוחה של כ-20 דקות, כדי שאני אוכל לעבוד איתו ולרדד אותו בקלות. אז המנוחה במקרר עושה לו טוב, והוא יהיה יותר גמיש, הגלוטן יותר נפתח, והרידוד הוא הרבה יותר נוח. אז זה הולך כרגע למקרר, מנוחה של 20 דקות. הבצק שלי נח. אני אחלק אותו, אפשר ל3-4 חלקים, וכך יהיה יותר קל לעבוד איתו, כי אנחנו בכל אופן עובדים ללא מכונה. פסטה ידנית. אני מקמחת משטח עבודה, ומקמחת
מניחה עליו בצק. בצק עכשיו הרבה יותר גמיש. עכשיו צריך לפתוח את הבצק דק כמה שניתן. תשתדלו לעשות את זה מלבן כמה שיותר מדויק, אבל תמיד אפשר לחתוך את השאריות ככה, שוליים. זה צריך להיות ממש ממש דק. ככה, בצק שלנו כבר דק מאוד. צריך לראות את כפות הידיים דרכו, ככה שהוא יהיה מאוד דק, שקוף קצת. עכשיו מה שניתן לעשות למי שאין מערוך, פשוט. קודם כל, כדי שהבצק לא ידבק לכם, לפזר מעט סולת. עכשיו למי שאין מערוך מיוחד שאני הולכת להגריל, פשוט לקפל, לחצי או לרולדה ועוד חצי, ופשוט עוד מהסולת שלנו. לחתוך למשהו כמו חצי סנטימטר או יותר דקים, כל אחד שיחליט. אפשר אפילו עם סכין קצת יותר משוננת כזאת, זיגזג. ויש לנו פסטה כזו, כמובן שפותחים אותה. זו תעסוקה מאוד נחמדה לחופש הגדול עם הילדים, ככה להכין פסטה ביתית. עכשיו אני אחתוך לכם קצת יותר דק שתראו, אפשר גם פסטה מאוד דקה. אז כל אחד שיחליט מה טוב לו. אנחנו צריכים עכשיו עוד לפזר על זה את הסולת כדי שהפסטה לא תדבק לנו. בצורה הזו אני יכולה להכין גם כך, לשים על נייר אפייה בתוך קופסה ולהקפיא עד שאני אהיה מוכנה לבישול. עכשיו מכיוון, זו הפסטה שלי, מכיוון שיש לי מערוך לפסטה, מערוך מיוחד שהבאתי מאיטליה, כדי להשתמש במערוך הזה, לוקחים קמח רגיל. זהו, עם הקמח הרגיל, ככה זה לא ידבק, אפשר קצת גם את המערוך. ועכשיו בכוח, להפעיל לחץ. בצורה הזו, להישען עם כל הגוף. איך מכינים פסטה ביתית? אם אתם רוצים גם להכין פסטה ביתית טעימה בקלי קלות, לירקות, אז כך, חתכתי בצל אחד סגול, ככה
לחצאים ואחר כך לפרוסות. בטטה אחת גם ככה לחצי ולפרוסות כאלה. פלפל אחד גדול לרצועות. עוד חתכתי ככוס וחצי של העגבניות שרי, את הגדולות חציתי לשתיים, את הקטנות יותר השארתי שלמות, וארבע קישואים בינוניים חתוכים ככה למקלות. אז עכשיו אנחנו נתחיל במלאכת הבישול. לירקות, אז כך, אני מחממת קלחת גדולה, שמה פנימה שמן זית כשלוש כפות, שמן חם כבר. עכשיו אני אוסיף את הירקות, שזה הבצל הסגול שהכנו, הבטטות והפלפלים. אני ככה מטגנת אותם כארבע דקות, מדי פעם כמובן שאנחנו בוחשים כדי שזה לא יישרף. אני רוצה טיפה ירקות יותר רכים, ולאחר מכן אני אוסיף את שאר החומרים שהכנו, שזה הקישואים והעגבניות. עכשיו למי שאין עגבניות שרי, שיחתוך עגבניות רגילות ככה לפלחים ויוסיף. אז לא לשכוח לערבב מדי פעם. לאחר ככמה דקות אני בודקת שהבטטה הסכין נכנסת יחסית בקלות, זה צריך להיות נגיס ולא ככה מאוד רך, כדי שזה יישאר שלם, וזה גם טעים שזה נגיס. עכשיו מוסיפים שנשום קטושה, אז לי יש ככה שנשום כזאת מוכנה במקסים, שן שתיים כל אחד כמה שואב. אם יש עוד איזה ירקות שאתם אוהבים, כמובן אתם יכולים להוסיף אותם. אני כעת אוסיף את העגבניות ואת הקישואים. פלפל שחור גרוס רגיל, מה שיש לכם, לי גרוס ככה שזה טעים, או כבר גם ארבע עונות, זה יהיה לנו מאוד טעים. פלפל ארבע עונות הוא בעצם מיקס של פלפלים בצבעים, גם יכול להיות מאוד טעים, זה ארומטי. מלח אני אוסיף ככפית שטוחה, תמיד אפשר להוסיף עוד. אתם תתאמו שהכל בסדר. אם יש איזה תבלין שאתם אוהבים כמו סימין או אורגנו, אתם גם יכולים להוסיף. אז גם את כל הירקות האלה אני מבשלת ומערבבת מדי פעם, שזה הכל יהיה אחיד, כמובן שהקישואים צריכים להיות יותר רכים. הכי טוב זה נגיסים שהם לא רכים לגמרי. אז לערבב כל פעם. אז הרוטב שלי ככה כל נגיס וטוב. עלי בזיליקום, קצת לקרוע שיהיה טעים ורענן, או אורגנו או טימין, מה שיש לכם.
תטעמו שזה מספיק. מטובל, מלח, פלפל, תבלינים. לבישול הפסטה הרתחתי כאן מים, אני שמה ככפית של מלח. זו הפסטה שהכנו, פסטה ביתית, רק חצי כמות. את הבצק ניתן לשים במקפיא, או בצורה הזו, כמו שזה עכשיו, לאחר שיצרנו, לשים בקופסאות של אחסון ולהקפיא עד השימוש. אני טיפה אוסיף כף של שמן זית. מכיוון שזאת פסטה ביתית מהירה וטריה, אז גם הבישול צריך להיות בין 2-3 דקות ולא מעבר. אתם בודקים שזה אל דנטה, וכמובן צריך להיות מבושל, אבל לא יותר מדי, כי זה ממש לא טעים. אז לאחר שזה מתבשל אנחנו מסננים קצת מהמיץ של הפסטה שהתבשל, אנחנו משאירים לנו בצד בערך חצי כוס כוס, לפי הצורך אנחנו נשתמש עם הרוטב, עם הירקות שהכנו. אז מיד אני אסנן את הפסטה. זהו, הפסטה בושלה, משהו כמו כשתי דקות, היא ככה אל דנטה, נגיסה ולא סמרטוטית. עכשיו אני מסננת ומשאירה לי ככוס של מים בצד. כעת את הפסטה שהכנו, פסטה ביתית, טיפה ממי הבישול שלנו, משהו כמו חצי כוס. חצי דקה כך, שהכל יתערבב לו. כחצי דקה ככה שהכל יתערבב לו ויקבל את הטעמים. וזהו, ויש לנו פסטה ביתית, פסטה מאוד טעימה, בריאה, פסטה על בסיס של קמח ומים בלבד, מתאים לארוחת פר ולצמחונים, לטבעונים. פסטה מאוד טעימה, גם אתם יכולים להכין בקלי קלות. פסטה ביתית ומאוד טעימה, מוקפצת עם מבחר ירקות ושמן זית. בקלי קלות גם אתם יכולים להכין. אני גם עורכת הגרלה בין כל המגיבים בסרטון, בקישור ביוטיוב, בערוץ שלי כמובן. יוכלו להגריל שני אנשים. אחד יגריל סינר מאוד יפה שהבאתי מאיטליה, ומערוך לפטוצ'יני ומערוך למקרוני. השני יוכל להגריל כמובן את הסינר המאוד יפה הזה, פלוס מערוך למקרוני ומכשיר לניוקי. אז קדימה, עד 30 ליולי 2017 אתם יכולים לכתוב לי בתגובות, צפיתי, רק תושבי הארץ יוכלו לזכות. אז כך, כנסו מהר, תגיבו ואולי תזכו. בכיף, ביי.